מקצועות, כתבה ריקי זקן. מקצועות רבים יש בעולם, בואו ונכיר את חלקם. בטבח אל המטבח, לש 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 בצק בשתי ידיים טובות, והופך חלות והוגיות. בכבאי לכבות את השרפות, טיב טיב טיב, מים מצינור מטיב, האש נגמרת, הוא מכריז. במורה אל תלמידים, מלמד לפתור תרגילים, מקרוב ומרחוק, מלמד מילים ואותיות. ברופא למרפאה, את פעימות הלב שומע, דו דו דודים, נותן תרופה ואומר שתהיו בריאים. בספר למספרה, גביר גביר גזור עם מספריים, מקצר את השיער, אחת ושתיים. בזמר אל הבמה, עם מוזיקה בנשמה, לילולה שר ברון במיקרופון. מקצועות רבים יש בעולם, הכרנו את חלקם.